קטע של בנים מושיקו, חולה על ישבנים מושיקו, תמיד במלתחות מושיקו, מתעלם מהבנות מושיקו, מוריד את התחתון מושיקו, מפיל את הסבון מושיקו, צריך להיות בתיאטרון מושיקו, לא תצא מהארון. עד היום הזה הכל היה חשוד, הבנו שאתה מחליק על העמוד, הסתכלנו ביחד בחורות בשירותים ואז אמרת אחי זה לא מתאים, במחבואים תמיד התחבאת בארון, את המותי לוקחים, החזקת לא נכון, הייתה לך חברה, כן זה לא מסתדר, במחשבה שנייה היא נראית כמו חבר מושיקו, החזז כי יגיב מושיקו, בדוק כי יהיה פה ריב מושיקו, להיות גיי מאוד מגניב מושיקו, אני בטוח זה מכאיב מושיקו, ספורט לא מתאמן מושיקו, בסוף תהיה שמן מושיקו, מחדד את עיפרון מושיקו, ותצא מהארון, זוכר כל יום בחוף היית משתזף ואז נכנס למים, שמישהו מתכופף עם בחורה בילית, אז בשירותים לא הבנתי איך משם יצאתם ידידים, גילית שאתה גיי מהחברים שונה, מאז אתה מקרב בננות עם הפה, אחי אני מבין זה טוב להיות שווה, אתה שמח אותי לראות, או שיש לך רובה מושיקו, כך פזיז מושיקו, קוראים לו עליז מושיקו, אין נכון או לא נכון מושיקו, נו תצא מהארון. קוראים לו עליז מושיקו, אין נכון או לא נכון מושיקו,